בהנשכה. בסדר, בסדר. אני פעם. בוא, אני רוצה לראות לך משהו. מה? תסתכל סונגה, בכל מקום שהוא נוגע בו, זאת הממלכה שלנו. יום אחד אתה תתמודי, ואתה תמלך של כל הממלכה. אתה מתכוון שכל זה היה שלי? וואו, אבל מה בקשה לצל הזה שם? זה מחוץ לגבור שלנו, זה מקום נורא, אל תלך לשם, בסדר? בסדר, אבא. אבל אני חשב שמאפ יכול לעשות מה שהוא רוצה. Thank you.